אז מה קורה אנשים? כאן גולדן גיים, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש בערוץ. היום אנחנו בשואוקייס לגוקו סופר סייאן 5 ימים לפני שיוצא האניברסרי. הוא יצא, אז כן. האמת היא, אני אגיד לכם את האמת, הגוקו האלה, כל מה שיוצא, כל הגוקו האלה, אז זה פשוט חיקוי של שחקנים שכבר היו עם ארטים שונים. זהו, זה הכל. אבל עדיין נעשה להם שואוקייס, כי למה לא? ויאללה, בואו נתחיל את השואוקייס. הפעם אני הולך להריץ אותו בטים סון פמילי, ונראה איך ילך. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז זה הקרב הראשון שלנו. אני לא כל כך מבין מה זה הטים הזה. אוקיי, בסדר, פשוט נשחק. ניקח את אולטרה אינסטינקט, את סופר סיין גוקו, ואולי גם, נראה לי הוא יביא את היט. כן, כן, הוא יביא את היט, אז הבאתי אותו, אז נראה לי הוא גם מביא אותו, כי הוא די טוב, אני לא שקר. אז נביא סופר סיין 4 גוקו. יאללה, בואו נתחיל בקרב. אוקיי, אז מסתבר שהניחושים שלי לא היו הכי מוצלחים שבעולם. בכלל לא אפילו. בקושי ניחשתי לו דמות אחת. טוב, 2 ניחשתי לו, אבל בסדר. איתו ומת, אם אני לא מחליף. לא החלפת, אתה מת, סבבה. אוקיי, שכחתי. לא, מה היה לבני? שכחתי מזה. אוקיי, גם לי יש וני שחבר. שירת קוקו, היינו, הייתי צריך להשתמש בה. לא, פליז תעשה דרופ. לא, זה לא היה דרופ. טוב, יכול להיות שגוקו מת כאן? לא היום. אוקיי. אוכל את זה. לא. מאמין שהוא החליף. אוי, לא. גוקו מת כאן. כן. גוקו מת. טוב, עכשיו בוא נראה כמה דמג' הוא עושה עליו. וואו, זה דמג' מכובד מאוד יחסית. נייס. לאלמנט פקטור? לא טוב כאילו על זה. זה דמג' ממש טוב. אוי, לא. חי בסרט. מה? בסדר. נחל את הספיישל הזה. זה בסדר. זה הורג אותו? כן, זה הורג אותו. עכשיו נקב קצת אותך. אני רוצה לסיים את זה עם גוקו. אז הוא בסיים. אני רוצה שיהיה לו כאן 100 ואחרי זה. טוב, נו, זה לא משנה, זה לא משנה. אוי, לא, גוקו שלי מת. אני כבר מבין פה שהוא לא הכי, מה שנקרא, בונקר שבעולם. אבל בכל מקרה, ניצחתי. ג'י ג'י. אוקיי, אז זה הקרב השני שלנו. פריזה פמי. אוקיי. אני הולך להביא, בוא נראה, לפי דעתי הוא הולך להביא אותו, אותו ואותו, אז נביא ככה, אופס, סליחה, ככה,
ככה, וככה. יא, בואו נתחיל את הקרב. אוקיי, אז הקרב התחיל. אתה... נראה לי מרגיש לא כל כך טוב, חבר, אוי לא. אוקיי. אני לא יודע מה זה הרעש הזה עכשיו בחדר שלי, אל תתייחסו. ואתה מת. וואו, זה השנייה מי שיהיה לי ואין מי שאני בהם. אני לא יודע אם זה בוט או לא. כאילו, באמת שאני לא יודע. נשאיר אותו. זה לא כזה אכפת לי לאבד את אוטרה אינסטינקט, באמת. כי אני מצח כאן. אוקיי, גם לא איבדתי אותו אפילו. מה עשית ככה? אוקיי, לא משנה. כמעט לא שיחקנו עם הגוקו הזה. בוא נשחק איתו. ותוכל את זה. וזה נגמר. אני הולך לעשות עכשיו עכשיו את זה. ונצחנו. ג'י. זה הקרב השלישי והאחרון שלנו. אני... כן, זה גוטקי, זה גוטקי, אוקיי. בוא נראה. לפי דעתי, טוב, הוא חייב להביא... טוב, ניקח ירוק כי יש לו שתי כחולים. וניקח גם אותו, יש לו שתי סגולים. אולי יביא את ודוס, וכן. וגם יש לו את שאלות הזה, בכל מקרה. אוקיי, הקרב מתחיל. וואו, נחשתי את זה די יפה. מסתבר שהוא לא עשה בן ונשכן. בסדר? ואין בעיה. אוי, לא, לא היה לי שם בניש. זה דם מבאס. טוב. סקיאנו. אוקיי. זה בינתיים לא נראה כאילו הוא הולך לעשות לי משהו רציני. וואו. רגע, אני לא הבנתי. זה בוט או לא? כאילו... די מוזר. וואו, אני לא יודע מה זה. אני משחק מוזר, זה כל מה שאני יודע. בינתיים. אוקיי, תפסתי אותך. אוקיי. בלי שזה איתם לי... לא. אוקיי, רגע, הוא מת. מה? ואני... טוב. ניסיתי אבל תקנה עליהם עוד לפני שהרייזן בכלל התחיל. טוב, בסדר. די מוזר. אבל עדיין. אני אחליף כי הוא 1HP אולי. אז כן, אני אחליף. והוא מת. לא. איך אני שונא את הקלף הירוק של ודוס. זה כל כך אופי. אני מעדיף להחליף כבר אליך. ו... או... פרדס מטה. אוקיי. ו... עושה משהו? תפסתי אותך. ואתה... ג'י ג'י. כן אנשים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם.
אני דווקא מאוד הופתעתי מהגוקו הזה. לפי דעתי הוא הגוקו הכי טוב מכל הגוקו סופר סייאן. לפי דעתי זה הגוקו הכי טוב מסגת פריזה לפחות. וכן, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם, ואם נהנתם אל תשכחו לתת לייק וסאבה. לפעם הבאה כאן היה גולדן גיים, ויאללה ביי.